כן. דרור, בוא, כנס. דרור, תשמע, אני ככה עם הסיום של מחזור ד'. אני רוצה לשאול אותך שאלה שמטרידה אותי כבר 4 שנים. מה זה להיות חניך? בוא אני אספר לך. קודם כל אני קם ב4, עולה לשמור, הולך לאמפה, מתחבשם, עושה פטרול, עוגיות, הולך לישון, קם בבוקר, הולך לשמן, קונה חלב, מבשל, שוטף כלים, אין תקציב, פוגש את יפה, אוכל חומוס, עוד תמרה, עוד פעם טונה, מארח, עושה מדע, לאופנוע, מאחר, מוכל לרבקה, אני לא יכול להיות רבקה. עולה על חבר, משאיל ספר, אקטואליה, דור לדור, עושה פולני, אוכל שניצל, נאבק בו, מנצח, רותם סלע, תדריך שמירה, מי אני? לא אתה, משקיע צי, תופס גנב, נאבק בו, מנצח. זה מה שעושה חניך במכינה? כן. בוכה לרבקה ותופס גנבים אמרת? כן, זה נכון, זה נכון. אז אתם מבשלים? לא אמרתי את זה. טוב, דרור, אני רוצה מאוד להודות לך על השיחה הזאת. כמו חניך! כן, זה הבנתי. תודה.